וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוהים את בני ישראל לפני מותו, ויאמר אדוני מסיני בא וזרח משעיר למו, הופיע מהר פרן ואתה מרבבות קודש מימינו, אש דת למו. אף חובב עמים כל קדושיו בידיך, והם תוכו לרגליך, יישא מדברותיך. תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, ויהי בישורון מלך והתאסף ראשי עם יחד שבטי ישראל, יחי ראובן ואל ימות ויהי מיטב מספר, וזאת ליהודה ויאמר שמע אדוני קול יהודה, ואל עמו תביאנו ידיו רב לו, ועזר מצריו תהיה. וללוי אמר תומך ואורך לאיש חסידך, אשר ניסיתו במסע תריבהו על מי מריבה, האומר לאביו ולאמו לא ראיתיו, ואת אחיו לא הכיר, ואת בניו לא ידע, כי שמרו אמרתך ובריתך ינצורו, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, ישימו קטורה באפיך וחליל על מזבחיך. ברך אדוני חילו ופועל ידיו תרצה, מחץ מותניים קמיו ומשנאיו מן יקומון. לבנימין אמר ידיד אדוני ישכון לבטח עליו, חופף עליו כל היום ובין כתפיו שכין. וליוסף אמר מבורכת אדוני ארצו, ממרד שמיים מטל ומתהום רובצת תחת, וממרד תבואות שמש וממרד גרש ירחים, ומראש הררי קדם וממרד גבעות עולם, וממרד ארץ ומלואה ורצון שוכני סנה. תבוא לראש יוסף ולקודקוד נזיר אחיו, בכל שורו הדר לו, וקרני ראם קרניו בהם עמים. ינגח יחדיו אפסי ארץ, והם רבבות אפרים, והם אלפי מנשה.